האם אסירים ביטחוניים איימו בהפרת השקט בין כותלי הכלא בהתניה ששב"ס יעבירו אליהם סוהרות לצורך שעשוע? כן, האשמה חמורה. כתבנו לענייני משטרה ומשפט לירן לוי חושף היום במהדורת החדשות שלנו סיפור מטריד, ממנו עולה חשד ששב"ס העביר לכאורה סוהרות לאגף ביטחוני בו אסורים מחבלים, והן מוטרדות שם מינית. הנה קטע מהכתבה ששידרנו. האסיר הביטחוני ראה אותי ואמר לי, בואי תעבדי באגף שלי. עניתי לו, ממש לא. יום אחד מפקד המשמרת שלי אמר לי שקצין המודיעין דרש שיעבור לעבוד באגף של האסיר. אמרתי לו שאני לא רוצה. המפקד ענה לי, דרשו אותך שם. בהתחלה סרבתי להיכנס. זה אסיר שעושים לו הרבה כבוד בכלא. כולם משום מדפקים לו חשבון. אותו אסיר מחבל שאנחנו מדברים עליו. פשוט, גם חפל את הישבן, במספר פעמים, כאילו בטעות, במקרה, היא מזועזעת. היא לא האמינה שדבר כזה יכול לקרות בכלל. שב"ס כנראה החליט לסרסר את הסוהרות שלו בשביל שקט עשייתי. לירן לוי, כתבנו לענייני משטרה ומשפט, ערב טוב, לילה טוב. לילה טוב, נועם. אני מבין שבשעות האחרונות הרשת סוערת, גם הנייד שלך סוער, עם שורה ארוכה של תגובות, מפה ועד להודעה חדשה. כן, תשמע, הסיפור הזה, הסיפור המטריד הזה, צריך לומר, שחשפנו כאן הערב, חושף אותנו למה שקורה לכאורה בתוך שירות בתי הסוהר, גוף שאתה יודע, מתנהל בסודיות כל כך גדולה, עובדים שם חותמים על, מן הסתם על הסכם שבו, בהסכם העסקה שבמסגרתו, אסור להם לדבר על מה שנחשפים, הדברים שנחשפים אליהם במהלך העבודה, וגם לאחר תקופת צינון שגם אסור להם לדבר, אנחנו עכשיו גם מבינים למה בדיוק. תשמע, מאז פרסום הכתבה קיבלנו הרבה מאוד תלונות, והרבה מאוד כמה תלונות מסוערות שגם עבדו בשב"ס, ראו את הכתבה ופנו אליי. אנחנו כמובן נבדוק כל תלונה באופן רציני בדיוק, כמו שבדקנו את הדבר הזה. חצי שנה כמעט שאנחנו עובדים על התחקיר של הסיפור הגדול הזה. רק כשתפרנו את כל הקצוות ושהיה בידינו את כל ההוכחות החותכות, את כל האקדחים המעשנים אם תרצה, רק אז יצאנו עם הסיפור. ותרשה לי להוסיף עוד משהו חשוב בנושא. עובדי שירות בתי הסוהר עושים, אין לי ספק, עבודה מצוינת וזה גוף מאוד חשוב. עם זאת, אנחנו לא אומרים שככה כל שב"ס מתנהל. יכול להיות שזה משהו מאוד נקודתי, אנחנו לא נחשוף באיזה... צריך לקוות שאם מדובר, אם החל באמת דואר נקודתי. רק נאמר שבשב"ס מדברים איתנו ומאשרים שאכן היה מקרה שבו בניגוד לתגובה הראשונית שנמסרה, צריך להגיד, התגובה של שב"ס היום, הערב עברה כמה גלגולים, התחילה בתגובה אחת, עברה להתבהמות בטוויטר, ועכשיו זה כבר הופך ל... הבל הבלי, ומכאן ואילך אני מבין שכבר יש אישור לחלק מהפרסום. נכון מאוד, הם טוענים שמה פתאום שום קצין מודיעין בכלא לא כפל אף סוערת לעבוד בזה. אבל? הם טוענות, אין טוענות אחרת, אבל כן, מודיעין בזה שהיה מדהים. מקרה של הטרדה מינית, אכן נפתחה חקירה, ואכן המחבל הזה הוא עבר... הסוערת, אם טעית, נשארה לסבול בבית הסוהר. רק נאמר, נביא את תגובת שירות בתי הסוהר. הטענה כי הסוהרות הועברו לאגפים על פי בקשת אסירים מופרכת, משוללת יסוד ושקרית. במקרים בהם אסירים מתנהגים באופן לא הולם, הדברים מטופלים במלוא החומרה. כאמור, הטענה כי לאסירים יש השפעה על שיבוץ סוהרים משקר. נדגיש כי מערכת הערוץ לא העבירה שם או פרטים שניתן לבדוק באופן ספציפי. אולי הם גם רוצים שאני אעביר להם את השם של המקורות שלי בשב"ס. נו, באמת. חברת הכנסת מרב מיכאלי, שצפתה בכתבה, שלחה לנו תגובה. החשד שנראה מאז בכתבה כאילו שב"ס עושה שימוש בסוהרות מטריד מאוד. עוד הערב אני פונה לשר לביטחון פנים גלעד ארדן בדרישה לקבל תשובות על התנהלות שב"ס והטיפול בנושא, ונאמר לסיום שפנינו לשר הממונה גלעד ארדן, עד לרגע זה שתיקה רועמת. כן, ואחרי שראיתי את ההתבהמות של דובר שב"ס ברשת הטוויטר כלפיך, וצריך לומר, לא ראוי לחלוטין, נכון. התקשרנו אליו וביקשנו ממנו לעלות לשידור ולדבר, כי אולי דרך השיח נצליח באמת לקבל תשובות קצת יותר ראויות ופחות מתבהמות, והוא סירב, חבל, היה יכול להתנהל כאן שיח מאוד מכובד לעניין הזה. בסיפור הזה צריך לומר, יש רק מפסידים, זאת חשיפה בעיניי סוערת, ואני מניח שבימים הקרובים אתה תביא התפתחויות נוספות בהקשר הזה. בהחלט יהיו. נירן לוי, תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב.